כרואי חשבון מוטלת עליכם האחריות לוודא כי המידע שלכם ושל הלקוחות שלכם מוגן ולעולם לא ייפגע או יאבד. בדיוק בשביל זה טראסייף יצרה את חבילת אבטחת המידע לרואי חשבון. חבילת אבטחת המידע לרואי חשבון של טראסייף תספק לך כרואי חשבון את כל המעטפת הנדרשת כדי להגן על המידע החשוב שלכם ושל לקוחותיכם. ובנוסף, סט של כלי עבודה דיגיטליים המאפשרים שיפור ניכר בתהליכי העבודה. חבילת אבטחת המידע של טראסייף לרואי חשבון כוללת את המרכיבים הבאים: גיבוי לכל המידע שצריך לשמור עליו, כולל המידע שלכם והמידע שאתם מנהלים עבור לקוחותיכם. תמיכה בגיבוי כל תוכנות ניהול המסמכים והנהלת החשבונות הקיימות, כולל חשב שבט, פיננסית, ניהולית, רווחית, מכפל אינטגרל וכל תוכנה אחרת בתחום. שמירת היסטוריית נתונים של כל המחיקות והשינויים שבוצעו במידע עד 7 שנים אחורה. גיבוי מרוחק לאתר מאובטח, ובנוסף, גיבוי מקומי להתקן אחסון לקבלת עותק נוסף ומוצפן של המידע. רמת אבטחת המידע הגבוהה ביותר בתחום הגיבויים לעסקים, הכוללת הצפנה של 256 ביט, אנטיווירוס מנועל מהענן, גיבוי לתיבות הדואר שלכם שבענן, שירות סינכרון קבצים, מייקרוסופט 365 OneDrive, כלי עבודה מתקדם הנדרש בכל ארגון, האפשרות לשתף קבצים באמצעות האינטרנט עם צוות העובדים או גורמים חיצוניים בצורה פשוטה ומאובטחת, גיבוי לאתר האינטרנט, ניטור מלא עם התראות חשובות על מנת לגלות סיכונים ותקריות במהירות הגבוהה ביותר. הגנה מיוחדת נגד וירוס הכופר. החל מ-99 שקלים לחודש למחשב. התקשרו לקבלת פרטים והצעת מחיר המותאמת בדיוק לצרכים שלכם. 03-574-4495 או בקרו באתר salesterasafe.com.